קוראים לי נירה, בת 67 מהקריות בצפון. הילדים עזבו, הנכדים רחוקים, ופתאום בגילי גיליתי עולם חדש של דברים שאני אוהבת לעשות, והאמת, אני לא מפסיקה ליהנות. זה לא מדויק. הייתה תקופה שכל החיים שלי נעצרו. היו לי כאבים קשים ברגליים, וגם אדמומיות ונפיחות ברגליים. שמתי לב שאני נמנעת מכל הדברים שאני אוהבת. איכשהו שכנעתי את עצמי שזה חלק מההזדקנות של הגוף. אחרי כמה ימים יצאתי לקניות. הרגשתי קוצר נשימה ופשוט לא יכלתי להמשיך ללכת. לא יכולתי לעמוד. ההבחנה הייתה שיש לי פקקת ורידים, אבל יותר מזה, גם קרישי דם בריאות שהגיעו מהרגליים. קיבלתי טיפול בנוגד קרישה לכמעט חצי שנה, אבל מה הלאה? הרופא אמר לי שהפקקת עלולה לחזור, אבל לי היה ברור שאני לא עוצרת. שאני צריכה לקבל פתרון שמונע מראש את החזרה של המחלה, ומאפשר לי לחזור לעשות את הדברים שאני אוהבת. אני עוד צעירה, יש לי עוד הרבה מה להספיק. אם אתם מחלימים מפקקת ורידים עמוקים או תסחיף ריאתי, פנו למעקב אצל מומחה קרישה כדי להפחית את הסיכון לחזרה של המחלה.